אני רוצה לפני הכל להצטרף לקריאה החשובה של יעל, לדאוג ולקחת אחריות לפנסיה שלנו, ובעיקר לראות את הנתונים בעיניים פקוחות, ומה שאני רוצה להציג בדקות הקרובות הן בעיקר נתונים. אני הולכת לדבר בדקות הקרובות על תקרת הזכוכית במגדל השן, ואני אקדים ואומר שאין באמת נשים במגדל השן. בודדות. הן גם לא נמצאות בראש החברות הגדולות, וצריך לצאת כאן בקריאה ולשאול, איפה אנשים? מה קרה לנו בדרך? לאן נעלמנו? למה? ומה אפשר לעשות עם זה? אתן יודעות, זה די מפתיע שאין נשים במגדל השן, כי אנחנו מתחילות את הדרך באופן די שוויוני. נשים, לפחות כסטודנטיות, מהוות רוב באקדמיה. הנתונים של שנת הלימודים הקודמת, תשע"ו, מראות שנשים היוו רוב בכל אחד משלושת התארים. אפילו בתואר השלישי בדוקטורט, יש לנו יותר מסיימות נשים, יותר דוקטוריות נשים, מאשר גברים. עדיין צריך לומר שנשים לומדות עדיין בישראל, בעיקר מקצועות שאופיינים לנשים. אנחנו רואים רוב נשי במקצועות עזר רפואיים, במקצועות החינוך, במדעי הרוח ובמדעי החברה, ופחות ופחות במקצועות טכנולוגיים. אם אנחנו מדברים באופן כללי באקדמיה כולה על 50%, צריך להיות כנים ולומר שכשאנחנו מדברים על מקצועות טכנולוגיים או על מוסדות שיש להם אוריינטציה טכנולוגית, כמו המוסד שממנו אני מגיעה, מ-HIT, אנחנו מדברים על פחות נשים באופן די טבעי. הנתונים שלנו מהשנה שעברה מראים שיש לנו 34% מכלל הסטודנטיות שלנו הן נשים, ובאופן די אופייני, אנחנו מוצאים אותן פחות במקצועות שנחשבים גבריים, כמו למשל, הנדסת חשמל ואלקטרוניקה, אפשר לראות. בשנה הקודמת, זו הפקולטה הגדולה ביותר שלנו, בשנה הקודמת, רק 10% מכלל הסטודנטים שלנו היו נשים. במדעי המחשב, 19%, וככל שהולכים לקראת מקצועות שנחשבים נשיים יותר, או רכים יותר, אנחנו נמצא יותר ויותר נשים, גם בניהול טכנולוגיה, גם בטכנולוגיות למידה, ובעיצוב אצלנו יש רוב גורף לנשים, 72% של נשים. כך או כך, בין אם מדובר ב-50% ובין אם מדובר ב-35% או 34%, היינו מצפות שהמספר הזה או האחוז הזה השתקף גם למעלה, כשממשיכים ועולים בדרגות הבחירות באקדמיה. לצערנו, זו ממש ממש לא התמונה. אני רוצה להציג לכם את עקומת המספריים. אנחנו מתחילים באופן די שוויוני בתארים הראשון, השני והשלישי. תראו מה קורה כשממשיכים הלאה. ככל שמתקדמים בדרגה האקדמית באוניברסיטה, אנחנו מוצאים פחות ופחות נשים. בישראל הנתון הוא אפילו נמוך ממה שקורה ברוב העולם המערבי. אנחנו מוצאים שמכלל חברי הסגל התקני הבכיר באוניברסיטאות בארץ, רק 29% הן נשים. כשמגיעים לדרגה הבכירה ביותר באוניברסיטה, פרופסור מן המניין, אנחנו מוצאים שרק 16% מכלל הפרופסורים הן בעצם פרופסוריות. אז איפה הנשים? אם הן לא באקדמיה, אולי אנחנו נוכל למצוא אותן בראש החברות הגדולות במשק. אז זהו, שממש לא. הנתונים פה מדברים בעד עצמם, אפילו בשירות המדינה, שהוא הגוף שיש בו רוב נשי גורף, עדיין כשמדובר בתפקידים בכירים, בתפקידי ניהול בכירים, אנחנו מוצאים רק 32% לנשים. והנתון העגום יותר הוא כשמדובר ב-100 חברות הגדולות בישראל, רק 7% מכלל המנכ"לים הן מנכ"ליות. נתון נוסף שאי אפשר להתעלם ממנו, הם פערי השכר. נכון לדצמבר 2016, פערי השכר בישראל בין נשים לגברים עומדים על 30%. החדשות הטובות הן שמדובר בשיפור של 4%, צמצום של 4% מהשנה החולפת. החדשות הפחות טובות, או האמת לך של עצמה, היא שחישוב מתמטי פשוט מראה שאם הפער ימשיך ויצטמצם באותו שיעור, יידרשו 80 שנה עד שנגיע לשוויון אמיתי, ול-80 שנה שאין לנו. וצריך לבוא ולשאול למה. מה קורה לנו בדרך, מה מכשיל נשים,
ולמה אנחנו בעצם נעלמות בדרך. כדי להציג את הלמה, אני אתייחס לסיבות שנמצאות בחלק שהוא מעל הקרחון, החשופות והגלויות באקדמיה ובתעשייה, אבל לא פחות חשוב, ובעיניי אפילו הרבה יותר, לצלול פנימה לתוך הקרחון ולהבין את אותם מכשולים חמקמקים שנעלמים לכולנו מעין. כשמדובר באקדמיה, אין ספק שהמכשול העיקרי הוא הפוסט-דוקטורט. מצופה ממך לאחר הדוקטורט לצאת לפחות לשנה אחת למחקר באוניברסיטה היוקרתית בחול. רוב האנשים מוצאים את עצמם בשלב הזה עם משפחה, עם ילדים, ובואו לא נתבלבל. זה מכשול מאוד קשה גם עבור רוב הגברים, אבל זה מכשול בלתי אפשרי עבור רוב הנשים. וכך חלק משמעותי מהנשים פשוט לא נכנסות למערכת. הן נושרות כבר בשלב הזה. אלה שנשארו במערכת נכנסות לתוך האקדמיה לאורח חיים שהוא גמיש אך תובני. לנהל קריירה באקדמיה זה אומר שאת ורק את אחראית על הקידום של עצמך. איך זה נעשה? אני אספר לכם. פעם בארבע שנים פותחים את התיק האישי שלך, את תיק הקידום שלך, וסופרים שורות. כמה מאמרים פרסמת, בכמה כנסים הופעת, ובכמה מענקי מחקר זכית. שורות בשיפוט עיוור. ואת אף אחד לא מעניין אם ילדת באמצע השורה, או אם התרסקת לתוכה בג'אגלינג של בית, עבודה, ילדים, משפחה, חיים. שורות. סופרים שורות. חלק גדול מהנשים פורשות במהלך השנים האלה, כי הן לא עומדות בתוך הלחץ והמקום המאוד מאוד תובני הזה. אלה שנשארות מוצאות את עצמם במיעוט. וכשאת אישה במיעוט באקדמיה, את מוצאת את עצמך עושה אין ספור תפקידים. את נמצאת שעות באין סוף ועדות כנסים ופורומים, לא כי את רוצה, אלא משום שאת מבינה שהדרך היחידה לחולל שינוי היא בעבודה יומיומית, בתוך מוקדי קבלת ההחלטות. מה קורה בתעשייה? רוב המכשולים הם די דומים. יש להוסיף כמובן את העניין של הרילוקיישן, אורח חיים מאוד תובני, שעות עבודה מאוד תובניות, ואי אפשר שלא לדבר על השכר, או ליתר דיוק על פערי שכר. הרבה מאוד נשים מרימות ידיים בשלב שבו הן מבינות שבסוף החודש, אחרי שהן עשו ג'אגלינג מטורף וניסו לאזן בין הבית לקריירה, הן מקבלות תלוש שכר שהוא נמוך משמעותית מהקולגה הגבר שיושב ממש לידן. אני לא אכנס עכשיו לשאלה מדוע נשים מסתכרות פחות, אבל כמי שעוסקת שנים בניהול מסע ומתן, אני יכולה לומר, וחשוב לי לומר כאן, שזה בר שינוי. הנתונים שלנו במרכז לניהול מסע ומתן ב-HIT מראים שנשים יותר מגברים עוברות שינוי מהר יותר ובאופן יותר אפקטיבי. הן מיישמות את השינוי הרבה יותר מהר. אגב, התגובה הכי נפוצה שאנחנו מקבלים מנשים שעוברות אצלנו הכנה לקראת מסע ומתן על שכר, אחרי שהן מנהלות את המסע ומתן שלהן בעצמם, הוא המשפט הבא, וזה הולך כך. קיבלתי כל מה שרציתי, חבל שלא ביקשתי יותר. בואו נצלול יחד מתחת לקרחון, ובזמן שיש לנו, אני אתייחס רק למכשול אחד שהוא בעיניי המשמעותי ביותר, ואני מדברת על מערך ציפיות חברתי. תראו, אנחנו חיים בתקופה נורא מבלבלת. משדרים לנו כל הזמן מסרים סותרים. אומרים לנו, את יכולה להיות אישה, את יכולה הכל כאישה. את יכולה ללמוד, את יכולה לנהל קריירה, את יכולה אפילו להגשים את עצמך. אבל, ותמיד יש אבל אחר כך, אבל תזכרי שמשפחה זה חשוב. אבל ילדים צריכים אימא בבית. וגם אם הצלחת לבנות לעצמך תא משפחתי שוויוני וזוגיות שוויונית, הסביבה עדיין תתייחס לזה בעין עקומה. איך זה נראה? אתן מכירות. אני אספר לכם אנקדוטה מהחיים היומיומיים שלי ואולי גם של חלק מכן. יש לי שני בנים, אני אמא לשניים, הצעיר ביניהם, בן ארבע, בגן, בן הזוג שלי ואני חולקים את ימות השבוע כך שאנחנו מוצאים אותו מהגן שווה בשווה. הגן מסתיים בחמש, קיבלנו החלטה שעד 4:45 אנחנו בגן. וככה זה נראה.
בימים שאני מוציאה מהגן, כדי להיות בגן ברבע לחמש, אני חותכת מעבודה מוקדם, אני לוקחת עבודה הביתה, אני טסה לגן, ברבע לחמש, כשאני נכנסת לגן, מקבלת את פניי שורת האימהות, המצקצקות, שמסתכלות עליי בעין עקומה, עכשיו באים. לעומת זאת, בימים שבן הזוג שלי מוציא מהגן, הוא מגיע בדיוק באותה שעה, ברבע לחמש. כשהוא נכנס לגן, שורת האימהות נערכת לכבודו בגל, אב השנה. אגב, אחת אחת אומרות לי, וואו, כל הכבוד לבעלך שמגיע בזמן לגן. תגידו, מתי מישהו התפעל מהעובדה שהוצאנו ילד מהגן בזמן? מתי עצרנו להתפעל מעצמנו? זה נקרא מערך ציפיות חברתי. וזה ממשיך ומחלחל לכל מקום. תראו, אפילו בשפה שלנו, אתן יודעות, כשגבר מצליח, אנחנו אומרים עליו שהוא אחלה גבר. אבל איך אנחנו מכנים אישה מצליחה? ביץ'. מערך ציפיות חברתי הולך ומחלחל, כאמור, גם לשפה, לתפיסות והאמונות, ואחת הבעיות הגדולות שלנו היא שאנחנו נמצאות בדור שעוד אין לנו מספיק דמויות לחיקוי. אז מה עושים? קודם כל, חינוך. חינוך, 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 מגיל מאוד צעיר, חינוך אמיתי, שרואה את המכשולים האמיתיים, שמסתכל לחלקים שמתחת לקרחון בעיניים פקוחות, ומחליט לעשות שם שינוי. מחליט למסגר מחדש את התפיסות שלנו, לא להתעלם מהם. מחליט לבחון מחדש את הסטריאוטיפים שלנו. מסגור שמביא אותנו לסביבת עבודה שהיא ידידותית למשפחה. לא רק לאם העובדת, זו לא אחריות של האם העובדת בלבד. אנחנו יותר מדי לוקחות על עצמנו אחריות, אנחנו אחריות על האחריות, אלא סביבת עבודה שמתחשבת בהורי העובד. בכל מה שקשור באקדמיה, אני יכולה לספר לכם, אני שמחה לספר לכם, שהמועצה להשכלה גבוהה לקחה על עצמה את התפקיד, ובשלוש שנים האחרונות היא התחילה להוביל שינוי. חלק מהשינוי בא לידי ביטוי בכך שהם מינו בכל מוסד אקדמי יועצת נשיא לקידום נשים. יש היום דיון פתוח בשאלה של מה מכשיל נשים באקדמיה ומה אנחנו יכולים לעשות כדי שלא נישאר באמת במיעוט. אנחנו עוד לא אנשי בשורות, אבל יש בהחלט תהליך, יש בהחלט חשיבה וצריך לברך על זה. דיברתי קודם על כך שנשים חסרות מודל השראה. ואני יכולה לספר לכם שבשנה הנוכחית אנחנו משיקים אצלנו ב-HIT, פרויקט שנקרא הנבחרות, הוא פרויקט מנטורינג שנולד מהצורך. הבנו שאנשים שלנו, הסטודנטיות שלנו, מקבלות את כל הידע והכלים כדי להצליח בתעשייה. ובכל זאת משהו חסר. וכשהלכנו ובדקנו מה חסר, גילינו שהן צריכות בעיקר כלים, מיומנויות והשראה. והפרויקט הזה בעצם ייתן להם את הכלים והמיומנויות, אבל מעבר לכל, הוא ייתן לכל אחד ואחת מהם ליווי של מנטורית מהתעשייה. אני מאוד שמחה לראות חלק מהמנטוריות שלנו יושבות כאן בקהל הזה, וזו ההזדמנות להציע לכם, לבקש מכם, יש כאן כזה מבחר נפלא של נשים ברוכות כישרונות, בואו והצטרפו לנו לפרויקט הזה, תחנכו סטודנטית, תהיו מנטוריות, תהיו מקור השראה. וההזמנה שלי היא לא רק אליכן, היא גם אליכם, הגברים הבודדים שנמצאים כאן בקהל. כי בסופו של יום, אנחנו צריכים לזכור ששוויון, או אי שוויון, הוא לא בעיה של נשים. הוא בעיה חברתית, והוא אתגר חברתי. ולכן הפתרון לא יכול להיות רק פתרון של נשים. הוא חייב להיות פתרון חברתי. הגיע הזמן שנשלב ידיים יחד, גברים ונשים. הגיע הזמן שבמקום לפרוץ תקרות זכוכית, כתן ידעות, מישהו עוד עלול להיפצע מהשברים, נשלב יחד ידיים ונסיר את לבני תקרת הזכוכית אחת לאחת. הגיע הזמן. תודה רבה.